אנחנו נמצאים פה עכשיו בדרום, בין הבסיסים של היחידות הלוחמות, לפני לחימה ואחרי לחימה. פגשנו עכשיו חיילים, הולכים לפגוש חיילים אחרים. אני רוצה לומר לכל האנשים שנשארו בבית והבעלים שלהם פה, לכל האימהות, לכל האבות, לכל הילדים, ראינו את החיילים שלכם, הם החיילים הכי גיבורים בעולם. מגיע להם את כל הברכות שבעולם, את כל האהבה שבעולם. הם מגינים ממש על עם ישראל, ממש מגינים על עם ישראל מפני הפראים, ממש, אין מילה אחרת. אלא שרוצים להשמיד אותנו, אין מילה, להשמיד, זה מה שהם רוצים. החיילים שלכם, החיילים של עם ישראל, הם הכי טובים שיש. דעו לכם, אתם חייבים להתגאות בהם, להתגאות בילדים האלה, להתגאות בחיילים האלה, אין כמותם. ואנחנו מברכים אותם, ומברכים אתכם, שהם ינצחו את האויבים, ינצחו, ינצחו, ינצחו. ניצחון גדול, ושלא תיפול שערה משערות ראשם ארצה. שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, יתקיים בהם, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, לתת אויבך בידיך. והיה מחנך הקדוש, וישועתך קיוויתי אדוני.